היי, שלום, אני מיכאל, אנחנו נפתור את השאלה הראשונה בסטטיסטיקה תיאורית בנושא משתנה איכותי שמי. שאלה ראשונה, מוטי סקר 200 אנשי מקצוע וקיבל את הממצאים הבאים. אז קיבלנו טבלה, ובטבלה יש לנו טור מקצוע וטור מספר אנשי מקצוע. וקיבלנו התפלגות משתנה כלשהו. סעיף א', הגדר את סולם המשתנה. אז כידוע יש לנו שני סוגי משתנים, באופן כללי יש לנו משתנים, משתנה איכותי ומשתנה כמותי. כמותי כשערכי המשתנה ה-X מייצגים לנו כמויות. איכותי כשערכי המשתנה ה-X שלנו מייצג לנו, ה-X מיוצג על ידי משתנה ערכים שהם מלל, תווים. איכותי, אז אנחנו רואים פה שמקצוע זה משתנה איכותי. עכשיו בתוך המשתנה איכותי אנחנו אמרנו ש... משתנה איכותי כולל משתנה שמי או משתנה מסוג סדר. ההבדל ביניהם הוא ששמי, הערכי המשתנה, לא ניתנים לסידור מהקטן לגדול, כמו זכר ונקבה, כמו ערים, ערים בעין, למשל נתניה, אילת, תל אביב וכו'. לעומת זאת סדר, סדר משתנה שניתן לסדר את הערכים מהקטן לגדול, כמו למשל דרגות בצבא, תוראי, רבת, סמל, או השכלה, תיכונית, על תיכונית, אקדמית וכו'. אז אנחנו רואים פה שהמשתנה המדובר פה, מקצוע, הוא משתנה איכותי שמי. זאת אומרת, סעיף א' הגדרנו את המשתנה, אז התשובה של סעיף א' שיש לנו משתנה איכותי שמי. סעיף ב', מבנה תרשים מתאים. עכשיו אנחנו נצטרך לסרטט, לתאר גרפית את המשתנה, ואנחנו יודעים שמשתנה שמי, התיאור הגרפי של משתנה שמי הוא בעצם דיאגרמת עוגה. אנחנו בעצם רוצים לסרטט עוגה. אוקיי, אז איך אנחנו נעשה את זה? נבנה טבלה, אוקיי? ברור שלמעשה יכולנו להמשיך את הטבלה, אבל לא היה לי מקום לחישוב פה, אז אנחנו נבנה טבלה. אז X זה המקצוע, F השכיחות, כלומר מספר אנשי המקצוע, ויש לנו F חלקי N כפול 100. זה מייצג לנו את השכיחות היחסית. שכיחות יחסית. אוקיי. אז ככה, רופא שיניים 70, מורה 30, אדריכל 10, נגר 50, שופט 40. סך הכל אנחנו יודעים שיש לנו 200. זה למעשה ה-N שלנו. זאת אומרת, אנחנו יודעים שה-N 200. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחשב את השכיחות היחסית של כל ערך. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו יודעים שרופא שיניים יש לנו 70, מתוך סך הכל 200, 70 חלקי 200. וכל זה כפול 100. יוצא לנו 35%. מורים, 30 חלקי 200 כפול 100. יוצא 15%. וכולי. אדריכל 10 מתוך 200 כפול 100, 5%. נגר 50 חלקי 200 מתוך 100, 25%. ושופט, נעשה את החישוב, יצא לנו 20%. כמובן שאם אנחנו נחבר עכשיו את כל השכיחות היחסית, נקבל 50, 55, 80, 100%. זו בדיקה. אתם רוצים. יפה. עכשיו אני רוצה בעצם לסרטט דיאגרמת עוגה. איך נעשה את זה? אז אנחנו נרד קצת. נעשה לנו דיאגרמת עוגה. אז אנחנו נסרטט קודם כל, בוא נראה, יש לנו נגר
25%. אז מה שנעשה, נעשה ככה. זה 50-50. 25%, אנחנו יודעים שזה רבע. אז 25% נגרים. אחר כך יש לנו 20% שופטים. זאת אומרת, 20% שופטים ו5% אדריכל. אדריכל. תקן את זה. 5% אדריכלים. לאחר מכן יש לנו רופא שיניים 35%. אז אנחנו נעשה פה 35%. רופא שיניים. ומורים 15%. מורים, וככה למעשה, סרטטנו את ההתפלגות של המשתנה האיכותי. זהו. תודה על ההקשבה.